טוב, מה שלומכם? יום חמישי, סוף השבוע, אז אני פה איתכם במקום ינון, אבל יהיה לנו כיף, יש גשם בחוץ ויש תנור בבית, ואנחנו שמחים שהצטרפתם אלינו. זאת הייתה החלטה מצוינת, תראו מי נמצא איתי כאן הערב. ערב טוב, בני ציפר. ערב טוב. מה שלומך? איך בסדר, עבר השבוע? הכל בסדר. כן, אתה נראה רגוע. כן, אני מנסה לא להיכנס לתוך הפאניקה הזאת של כולם. בסך הכל ארצות הברית, הבחירות בארצות הברית, לא בישראל. טוב שיש מי שמזכיר לנו את זה. זהו. אז חשוב לזכור את הדבר הזה. די. ומהצד השני שלי נמצא אבי גרינצייג, מה קורה? אתה, גם דיברתי איתך קצת קודם, אתה נראה לי קצת יותר על קוצים. כן, אבל אני אגיד לך, חשוב מאוד לזכור, השבוע יש בפרשה, קוראים על סדום ועמורה, שאף אחד בפתח תקווה לא יגיד את זה בטעות ליד מנדלבליט, זה יכול להסתיים לא טוב. סדום ועמורה. כן. גם, אולי יש סדום ועמורה. יש צדיק אחד בסדום. כן, לא יודע, אתה יודע איך הוא יפרש את זה באיזה קונוטציה, חס ושלום. מה זה, תראה את אברהם אבינו, כשהוא בא לסדום ועמורה, כל היה עין טובה. אולי יש צדיק אחד, אולי יש 20, אולי אתה כבר הכל לסדום ועמורה אצלך. אנחנו רגילים שהצדיקים זה רק בפרקליטות, כולנו בספק מורשעים. אין פה אברהם אבינו. כן. טוב, עכשיו אנחנו ניסע לתל אביב עם הרחפת שלנו, ואנחנו נפגוש שם את אופיר דיין. אופיר, מה קורה? מצוין, מה שלומך, איתמר? הכל טוב, אבל מה את יהודיה? את עונה לי בשאלה ושאלה, תגידי מה שלומך. ראית מה זה? יהודיה טובה, סתם פולניה, אשכנזיה ככה, מבית טוב. אוקיי, חדי העין ביניכם, שימו לב שהכיסא ליד אופיר הוא ריק, אני צודק אופיר, נכון? אין, לא מחביאים שם אף אחד. מי שאמור לשבת ליד אופיר, כן. מי שאמור לשבת ליד אופיר זה ביני אשכנזי, אבל הוא נתקע בהפגנה של הדגלים השחורים או משהו דומה כזה, אנחנו יכולים לדבר איתו כבר או שהוא לא איתנו. אוקיי, הוא יגיע לשם, בינתיים הוא תקוע בהפגנה, כמו שקורה להרבה אנשים, אבל אל תדאגו. הוא יגיע והכל יהיה בסדר. אני רוצה להזכיר שהפטיש אצלי, אני לא רוצה להשתמש בו. בית ריק בלי שמאלנים, אפשר לחגוג. כן? נכון, אנחנו בלי שמאלנים. מי מתנדב לשחק את השמאלנים? אני, בני, אחריות עליך. מקווה שגם אין פה דמוקרטים. אני, לא שמאל ולא ימין. דמוקרטים גם אין פה? דמוקרטים, אולי אני ראיתי שאופיר, אופיר היא קצת... נוטה לביידן? מסתייגת מטראמפ לכל הפחות, אבל אנחנו נגיע לזה כי אנחנו רוצים להתקדם, אז אני שוב מזכיר, הפטיש אצלי, אני לא רוצה להשתמש בו. בואו נקיים תרבות דיון טובה, ואנחנו מתחילים. הצטערתי מאוד לשמוע על חקירתו היום של חברי חבר הכנסת מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה. אמנם כשר לביטחון הפנים, אינני רשאי להורות למשטרה בענייני נבחרי ציבור את מי לחקור ועל מה, אבל אני כן אומר שזו תעודת עניות למשטרה, לפרקליטות וליועץ המשפטי לממשלה, שהורו לחקור נבחר ציבור שהתבטא באופן חופשי במדינה דמוקרטית, ברעיון רדיופוני, אמירה שאולי הייתה לא מוצלחת, אבל מיד לאחר מכן הובהרה. זה מעלה חשש כבד של משטרת מחשבות מבית היועץ המשפטי לממשלה. אוקיי, זה היה השר לביטחון פנים ושר המשפטים לשעבר אמיר אוחנה, והוא מתייחס לחקירתו היום בבוקר של יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר, שנחקר על לא פחות מסחיטה באיומים, זה בגלל רעיון שהוא נתן ל-103 FM, לפני פלוס מינוס חודש שבו הוא... איך אני אגיד, אמר ליועמ"ש שאם הוא לא יתפטר, קלטות ועוד קלטות מסוימות ייצאו. סערה גדולה במערכת הפוליטית, יריב לוין, בנוסף יושב ראש הכנסת, אמיר אוחנה, ועוד ח"כים מהליכוד, וגם איילת שקד, ועוד אנשים מימינה יצאו נגד החקירה הזאת. כונתה על ידי יושב ראש הכנסת חקירת השתקה. בני, האם ככה דבר או שחבר הכנסת מיקי זוהר שחט באיומים? תראו, קודם כל, ברוך הבא. קודם כל צריך להגיד למיקי זוהר, ברוך הבא למועדון. כן. כי השתקה, לא בצורת חקירות, קיימת כבר כל הזמן, על כל מיני דברים. אתה אומר משהו שהוא לא תקין פוליטית ישר, אתה... זה, ולפחות הוא חבר כנסת ולא מפטרים אותו מהזה, ואנשים אחרים איבדו את פרנסתם בגלל כל מיני דברים שהם אמרו. אז זה הקיים כבר. דבר שני, בכל זאת, אני חושב שיש פה משהו שמיקי זוהר, ברגע שיש עליך ביקורת כלשהי, גם בצורת משטר, גם היא מכוערת מאוד והיא מוגזמת והכל, תחשוב פעמיים, אולי באמת אתה צריך באמת שאתה מקבל ביקורת. איזשהו חשבון נפש, אתה אומר. אולי כן, תרגע קצת. לא, וגם צריך להגיד... עכשיו זה עושה, לפי דעתי, כאיש, עכשיו אני אמרתי משהו קצת שמאלני, עכשיו אני אגיד כאיש ימין. כאיש ימין זה עושה נזק לימין, שיש אנשים בכנסת, בימין, שמזוהים עם איזושהי
התלהמות אוטומטית על כל דבר. כן, נגיד שחבר הכנסת מיקי זוהר... צריך להיות מכובדים ולהירגע. אני מסכים איתך בנקודה הזאת, והדברים לא היו ראויים, אגב, הדברים של מיקי זוהר ברעיון. לא עולים לכדי סחיטה באיומים. צריך שנייה להגיד... הנה, אופיר, באתי לפנות אליי. זה נכון שהדברים של מיקי זוהר לא היו ראויים, זה גם נכון מאוד שהחקירה הזאת ביזיונית ולא הייתה צריכה להתקיים, אבל אני חושבת שאחד הדברים החשובים שאנשים לא כל כך מדברים עליו הוא הטעות הבאמת קולוסלית של מנדלבליט. הוא מנסה להוכיח שאין לו מניעים זרים, שהוא עושה הכל רק מתואר מידות, וזה באמת הרלול שלא נראה כדוגמתו, להעמיד בן אדם, להביא בן אדם לחקירה ואולי אפילו להגיש כתב אישום בעתיד על אמירה כזאת ש כולנו מבינים שהייתה איום באקדח ריק. אם אפי נווה משתף עם מישהו את ההקלטות, זה כנראה לא עם מיקי זוהר. ועוד מיקי זוהר התנצל על זה ממש לאחר מכן. זה טעות של מנדלבליט שפשוט העלה את מיקי זוהר לדרגת. אופיר, אני אעצור אותך כדי שנשמע את חתן הסחיטה. כן, בואו נגיד ככה. מיקי זוהר בראיון ממש לפני כמה דקות פה לבועז גולן בגדי נס. בואו נראה. לא יכול להיות שבדמוקרטיה שלנו אנחנו נבחרי הציבור לא נוכל לדבר יותר, לא נוכל לבקר, לא נוכל להגיד מה אנחנו חושבים, משום שאם אתה תדבר, אתה תחקר, ויכול להיות אפילו שיוגש נגדך כתב אישום. אני היום... אתה מבין שמנסים להלך עליך אימים באיזושהי דרך? שלא, זו חקירת השתקה. זה ניסיון להשתיק אותי כנבחר ציבור, מלומר את מה שאני חושב, מלומר מה שמיליונים שעומדים מאחוריי חושבים. אוקיי, זה היה מיקי זוהר פה באולפן. אני רק אוסיף שהוא גם אמר שהוא לא חוזר בו מהדברים, שהוא דיבר בכלל על ההקלטות של מנדלבליט. אבל אבי, צריך פה, אני רוצה להמשיך שנייה את הקו, אבל דווקא של בני. אוקיי, בסופו של דבר, חבר הכנסת מיקי זוהר, הוא מהלך פה, לא צריך להיחקר, אבל מהלך פה בין איזה טיפות של דיבור שהוא בין הלא ראוי לבין ה... סחיטה ביומי. לבין למשוך את האנדרקס, לא אמרתי סחיטה ביומי. תקשיב, תראה, יש, הוא אמר משהו נכון. אחת הסיבות של חברי כנסת יש איזה אובר חסינות. הרי בסך הכל, כל אזרח, מה שמותר מותר, מה שאסור אסור. יש להם איזה אובר חסינות בשביל שהם יוכלו גם להתבטא לפעמים בצורה לא, גם לא חכמה. בסדר, אז הוא אומר שטויות קצת. בסוף אי אפשר, לא יכול להיות מצב שאיש ציבור עומד לחקירה על קשקוש כזה ועוד משהו שהוא התנצל עליו, ואני אומר לך, וגם פרסמתי את זה היום, שכל הסיבה שהוא זומן לחקירה דווקא היום, זה להסיט את הדיון מהסיפור של יד בן ארי. רגע, רגע, רגע. אמר לי, זה אדם מאוד מאוד בכיר במערכת. אתה זורק לי פה פצצה. כן, קח את הפצצה כמו שהיא. בוא נעשה סדר. אתה אומר שמקור שלך, אוקיי, מזכיר שאתה עיתונאי. אדם בכיר מאוד, שיקרא לזה קשור למערכת המשפט, בלי להיכנס לפרטים. האדם יודע דבר. כן, התקשר אליו, אומר לי כך. אומר לי, הסיבה היחידה שזוהר זומן היום לחקירה, זה כבר נקבע בשבוע שעבר, הוא עוד היה בחול, משהו כזה. בגלל שהתזמון היום, ידעו שליאת בן ארי תזמן לבדיקה בעיריית ראש העין, בוועדת תכנון ובנייה, בנושא של העבירות בנייה שלה, רצו להסיט את הדיון. ברור שחקירה של מיקי זוהר הרבה יותר מעניינת מחקירה של פרקליטה. אז... דבר חמור, חקירה של נבחר ציבור, ספין תקשורתי, זה לא... ראינו פה דברים יותר גרועים, ראינו פה דברים יותר גרועים. יחד עם זאת, בסדר, יכול להיות שזה נכון, יכול להיות שלא, אנחנו לא יודעים. לא, בסדר, יכול להיות. אני סומך על הבן אדם. אני אומר עדיין, כן, צריך לקחת, כשבאים אליך ואומרים, כמו שיש הבדיחה, אומרים שאתה שיקור, אז תלך לישון. אם שני אנשים אומרים שאתה שיקור, אני מסכים שמיקי זוהר צריך לחשוב יותר על מה שהוא אומר. זה הכל, זה הכל בסדר. אני מרגיש קצת שאנחנו במסיבת שיקור, כולם צריכים קצת ללכת לישון. נכון, אבל לא, העניין זה לא שאימא, השאלה אם הוא לא צודק, לא שאלה אם הוא צודק או לא צודק. הברור שאני חושב שהוא צודק בכל. הבעיה היא שהשיח באמת השתנה במדינת ישראל בכלל בעולם. אבל לא רק בישראל, בדיוק. אבל אנחנו בעידן טראמפ, עדיין לא נכנסו לעידן ביידן. אנחנו בעידן טראמפ, עידן טראמפ אפשר להגיד הכל. פוליטיקאים מותר להגיד הכל. טוב, בסדר, אבל בוא נפנה לאופיר. זה שאפשר להגיד הכל, זה לא אומר שכדאי להגיד הכל. זה כבר עניין אחר. באת היום פולניה, אופיר, הגעת היום סופר פולניה היום. אני יודעת, אני אומרת לך, זה אפור. היא מכסה גם על ביני בינתיים. כן, אבל אני רוצה לשאול אותך, בוא, אני אקח את זה למקום האמיתי, לדיון האמיתי, כי אנחנו ממנים, בואו לא נעשה הנחות לעצמנו. יכול להיות שבכלל החקירה הזאת היא עוד איזה אירוע שהוא טקטי, בתוך מאבק שהימין נכשל בו, כישלון, הייתי אומר, כמעט מודע. פשוט לא מטפלים בבעיות האלה. חד משמעית. הליכוד והימין בכלל נכשלו בטיפול במערכת המשפט, אבל בצורה חסרת תקדים. במשך
14 שנים בשלטון, לא החליפו את השופטים, לא החליפו את אופי הפרקליטות, השאירו הכל בדיוק אותו דבר, ועכשיו כשאנחנו מגיעים לרגע שבו האנשים האלה עם האג'נדה שמנוגדת לאג'נדה של השלטון, מקיימים את האג'נדה שלהם, אנחנו פתאום מופתעים ולא מבינים איך זה קרה. רגע, אופיר, הרע שאנחנו שומעים מאחורייך הוא הפגנה של מי? הפגנות. מישהו שם צועק נגד החקירה? דגלים שחורים, ורודים, אני לא יודעת מה זה הפעם. הפעם ורודים. רק שלא יבואו להפריע לך, אני רוצה כן לדבר על משהו, ובוא נמשיך את מה שאתה אמרת. היום נחקירה במשך שעתיים, ליאת בן ארי, פרקליטת ניסוי וכלכלה, בראש העין, בעקבות עבירת הבנייה לכאורה שלה. כן? שסוקרה משום מה רק בכלי התקשורת שאנחנו מציינים. כן, אני רוצה לדבר על הסיפור, זאת אומרת, עדיין פרקליטה בכירה, איך הדבר הזה, למה אנחנו לא שמים על זה? כי גם אחראית אותי לזה, היא ניסוי וכלכלה, זה הנישה שלה, כאילו, אתה יודע, זה כמו שהפרקליט שאחראי על התחום מסוים יתקשל בו, הם צריכים להיות הכי נקיים, אוקיי? כנסיית בית המשפט העליון, בסדר, שגם צפה לאחרונה בכל מיני סיפורים, הם אנשים שצריכים להיות קלים ברמה של קבלה במונית, בסדר? זה פשוט טירוף. אז אני לא מדבר כבר להסיק מזה את הדיון, איך הדבר הזה לא פותח את כל המהדורות. אני יודע שאתם לא שומעים את זה, אני שומע את זה, אני רוצה לראות מה קורה מאחורי אפיר, כי... או, הנה, חיכינו שיבואו להפריע לך. אפיר, את בסדר? אני נראה שאני נהנית מהסיטואציה. תדברי, אולי תנסי לשאול אותה את השאלה. טוב, לא נראה לי שהיא כל כך שומעת, אז אני חושב שאנחנו יכולים להתקדם, ואם יש שם איזה... אולי הם באו להפגין להגיד ליד בן ארי שם. כן, בואו נתקדם. כן, העם נגד הממשלה. כן, העם נגד הממשלה. ברור, משהו. חברים, אפשר להתקדם לאייטם הבא. כן, אפשר, בזה אחר. From sea to shining sea, America today is a boarded up nation. Stores fearing civil unrest are doing what they can to protect their businesses. This is probably the premier shopping street in America, Fifth Avenue in New York City. And look at this, we are right down the street from Trump Tower, very swanky shopping area of Fifth Avenue, Harry Winston store, boarded up. This is Breguet right next door, also boarded up. They're in the process now also of boarding up this store right here, Blancpain. It's like they're preparing for a hurricane. Only this crisis. You gotta punch five of them in the back of the fucking head. This is not an honor. You piece of fucking shit. Fuck you, fascist! Fuck you, fascist! You're all fucking pieces of shit. Fuck all of them. Get back! Get back! Get back! אוקיי, מה שאתם ראיתם עכשיו זה קטעים מארצות הברית, עטימה של חנויות מפחד של ביזה בעקבות הוצאות הבחירות, ועימות בין מפגינים אתמול. אם אתם רוצים להתנחם במשהו, אם אתם בצד של טראמפ, או לא בטוחים בניצחונו של ביידן, יש מדינות שמנהלות את הבחירות שלהם אפילו יותר גרוע מאיתנו. ולא סתם מדינות, אלא הדמוקרטיה הגדולה בעולם. מה שקורה כרגע, קרב צמוד עדיין בכמה מדינות, אנחנו לא יודעים מי הנשיא. אנחנו מדברים על אריזונה ונבדה ופנסילבניה, שם הפערים הם... של בין עשרות אלפים למאות אלפים, כשנשארו הרבה מאוד קולות. והוורטיגו נקרא לזה, אנחנו עוד לא בכאוס, אבל אולי בדרך כלל שם, הוורטיגו בארצות הברית גדול מאוד מאוד. אגב, הנשיא טראמפ אמור לדבר, אם הוא ידבר לא לדאוג, אנחנו נביא את הדברים שלו כאן ונתרגם אותם בשבילכם. אופיר, אני רוצה לפנות דווקא אלייך ראשונה, בתור מי שהייתה בארצות הברית בשנה, שנתיים האחרונות. ננסה לשמוע אותך, מה קורה שם, ומה הולך לקרות מעבר לזכייה, מי שיהיה הנשיא. אני ממש בכמה שתצליחו לשמוע אותי. אנחנו שומעים, דברי. אני ממש מקווה. אוקיי, מצוין. אז אני לא שמעתי את עצמי, אבל אני אדבר. בכל מקרה, אני חושבת שאם מלחמת האזרחים האמריקאית הראשונה נגמרה בפנסילבניה, השנייה מתחילה בפנסילבניה. אין ספק בזה. האנשים בארצות הברית רואים את היריבים הפוליטיים שלהם כלא פחות מאויבים. אין לי ספק שאם תתחיל מלחמת אזרחים אמריקאית, זה הרגע שבו היא התחילה, כי אנשים פשוט לא מסוגלים יותר להכיל דעות שונות. אני חושבת שמה שראינו בהפגנות של השחורים לפני כמה חודשים, הם פשוט, זה רק אפרטיפ למה שאנחנו הולכים לראות בחודשים הקרובים. טוב, עד שתהיה תוצאה סופית. אופיר, אי פעם חשבת ש... שוטרים של משמר הגבול יגנו עלייך? זהו, זה גם הצדקה. הנה זה קורה, כן, בני. הצדקה, לא, האמת, זה לא מצחיק בכלל, כי זה דברים כאלה, כלומר, שלא נותנים לשנייה, לערוץ 20 את קולו, וזה לא פעם ראשונה שעומדים. קורא לזה בן שפירו, אחד העיתונאים הכי מוערכים בארצות הברית, יש לו ספר שנקרא בריונים, שמתאר איך השמאל, בעיקר ממשל אובמה, הוא מראה את זה,
בכל נושא, בזכויות של קבוצות מסוימות, בתקשורת, באקלים, בכל סוגיה, הוא משתיק בבריונות את היריבים. פשוט מתנהל בבריונות ומשתיק אותם, ואסור לך להגיד משהו כי אתה נפסד אישית. כן, והם יורדים עליך ויורדים לחייך, עד שתשנה את דעותיך או תשתוק. בני, אני רוצה, אבל... פשוט שיטה, זה שיטה. אבל בן שפירו כתב עוד ספר. כתב עוד כמה. אחר כך על ה... על 11 הדיברות. הדרכים לענות לשמאלנים. אני רוצה להתחבר, בוא נגיד את האמת, אנחנו מדברים עכשיו על משהו שתחנו אותו לפחות כבר 3 ימים. אני רוצה להתחבר לנקודה גם שדיברנו איתה קצת בהתחלה באיזה חצי מילה. אנחנו מגזימים ביחס שלנו לארצות הברית, יצאנו מפרופורציה, כי זה נהיה פה עניין רגיש. אנחנו מגזימים מכמה בחינות. קודם כל, מבחינה זאת שאנחנו בעלי ברית של ארצות הברית בכל מקרה. גם כשאובמה היה, בסדר, היינו עדיין ביחסים טובים. היו עליות והיו מורדות. אתה רוצה את אובמה פה בחזרה כיועץ לענייני המזרח התיכון? מה שחשוב זה שארצות הברית תמשיך להיות דמוקרטיה. תמשיך להיות הדמוקרטיה, כי אחרת אנחנו בעצם כמו איזו השתקפות של ארצות הברית. אנחנו גם צריכים להיות דמוקרטיה, והמודל הגדול של הדמוקרטיה זה ארצות הברית. אז מה שקורה בארצות הברית, זה בדיוק אותו מאבק בין שני הכוחות, ויש שם משחק הדמוקרטי הוא הרבה יותר... אנחנו רואים שלפחות ברמת הווליום שם, גם ראינו פה בסרטון. בסדר, אבל זאת ה... קורה שם משהו שהוא מאוד, לכל הפחות יצרי. גדול מהנשיאות. יצרי יותר ממה שקורה. בסדר, אבל זאת הדמוקרטיה. הרי אי אפשר, הדמוקרטיה עובדת על זה שאנשים באמת אכפת להם. על הספרותם של התונה. וגם פה אכפת לנו. אז זה מאוד חשוב שאיך, מה שקורה בארצות הברית, אופיר, תדברי אבל בתור מישהי שנמצאת שם, כי את רואה את זה מקרוב, את חשה שזה הולך למקום רע? כן, אני חושבת שזה לאנשים מאוד מאוד אכפת ממה שקורה וזה מצוין. אבל אני חושבת שהשיטה האמריקאית מוכיחה עוד פעם ועוד פעם שהיא רק מעודדת אנשים לא להצביע. אם אתה גר במדינה שכולם דמוקרטים ואתה רפובליקן, זה לא ישנה אם תצביע, כי גם ככה זה ילך לדמוקרטים. אם אתה... דמוקרט במדינה רפובליקנית אותו דבר, וגם אם אתה דמוקרט במדינה דמוקרטית, אז בכל מקרה כולם מצביעים אותו דבר ולכל שלך אין משמעות. אז זה נחמד שאכפת, זה נחמד שמעודדים אנשים להפגין, אבל בסוף זה מערכת שגורמת לאנשים לא לצאת ולהצביע. טוב, אני אגיד שתי דברים. קודם כל, אני מאוד אשמח אם ייבאו את כל הפרטצ'יה הזאת של הצבעות בדואר ובמייל לישראל. אני מבטיח על חשבוני 2 מנדטים ליהדות התורה, רק בשביל הכיף. זה אחד. ואם כבר מדברים על זיופים וכל זה, אז יש איזה סיפור מעניין קצר של... בקצר. כן, נקצר את זה. קורט גדל היה אחד מהלוגיקלים הגדולים בהיסטוריה. היה, כשהוא קיבל אזרחות בארצות הברית, אז הוא בא להתווכח עם השופט, להוכיח לו שלפי החוקה האמריקנית, דיקטטור יכול למצוא פרצה ולהשתלט על ארצות הברית. אני לא חושב שהוא היה צריך להגיע עד שם, הוא יכל פשוט ללכת לדמוקרטים ולהתייעץ איתם, איך מנהלים את העניינים. כן. עולה. ועכשיו אנחנו חוזרים ללבנט, לראות את התגובות בלבנט למה שקורה בארצות הברית. זאת שלי חימוביץ', חברת כנסת לשעבר, היום שדרנית רדיו בתאגיד השידור הציבורי. היחסים שלי עם אלוהים חד צדדיים, אני לא מאמינה בו, אבל בעת מצוקה חריגה אני מבקשת ממנו דברים למקרה שהוא קיים. בכל פעם שביקשתי הוא לא היה קטנוני ונענה. אז אלוהים, אני שוב מבקשת, תעשה שניפטר מטראמפ, והפעם אם זה יקרה, אני מתחייבת שאת לי כשבוע לראשונה, ובאופן חד פעמי נראות שבאת, אני מצטער, הציוץ הזה משעשע אותי, בני, בתור איש ספרות, יש פה, זה ממש ציוץ ספרותי בעיניי. טוב, בוא נגיד, היא לא הייתה עוברת את המדור בספרות שאני עורך, אבל זה משעשע, אם לוקחים את זה בהומור זה בסדר, אבל גם זה לא משעשע במובן הזה שהיא הייתה חברת כנסת. היא אישה רצינית. מועמדת לרשות ממשלה. מועמדת לרשות ממשלה. מבחינתה לפחות. ברוך השם. זה באמת צריך להתפלל להודות לאלוהים שזה לא קרה. אז זה, תחשבי על מה שאת אומרת, גם אם את אומרת אותו בהומור. וזאת אחת הבעיות הקשות של אנשים שאומרים דברים סתם. כאילו הם חושבים שהם צוחקים, אבל אנשים לא לוקחים את זה בצחוק, ומקבלים את זה, ולוקחים את זה ברצינות, וזה פוגע. באנשים. אז אל תכתבו שטויות כאלה. כן, זה פשוט שטות. אבי, זאת שטות, זאת שטות, גם מבחינה תיאולוגית זאת שטות, לא? זה יותר משעשע מאשר זה. יש דווקא יש מושג כזה שיהודי שנותן צדקה, אסור להתנות את זה בה, אם תתמלא בקשתי או לא. נו באמת, מה... מבחינה יהודית זה סתם בדיחה, אבל גם מבחינה זה מה, את מנסה להיות הליצנית של הטוויטר, כן, באמת, הייתי דמות מכובדת יחסית. אופיר, יש לך... מביך לראות איפה אנשים מתדרדרים. אופיר, יש לך משהו, איזה אינסייט מעניין על מה שאמרה שלי יחימוביץ'? את איתנו בכלל? אני בקושי שומעת אתכם, אבל רק בהתייחס...
להתייחס לשלי יחימוביץ', שאני לא חושבת שאלוהים מתרגש מהפעם החד פעמית שהיא תדליק נרות, ואני מקווה בשבילה שאולי במקום לבקש מאלוהים שהיא לא בטוחה שהוא קיים דברים, שתתמקד בדברים שהיא כן מבינה בהם, ולא תצייץ דברים כאלה דברים. אוקיי, א', אני תמיד שמח שיהודי מדבר עם הקדוש ברוך הוא, בטח כשהוא קומוניסט. אוקיי, אם קומוניסט מדבר עם הקדוש ברוך הוא, מצבנו מצוין, התקדמנו, הרבה מאוד תאמינו לי. זה אוקסימורון כמעט. והדבר השני זה שאנחנו צריכים לצאת לפרסומות, אבל לפני זה אני אגיד לכולכם שלחוצים מהבחירות בארצות הברית, אל תדאגו, נעבור את זה ביחד, גם אם ביידן יהיה נשיא, יש לנו בעיות פה, והכל יהיה בסדר. עכשיו אנחנו נצא לפרסומות, ונחזור ונקווה שביני יצטרף אלינו, למה קצת קשה להתווכח כשהם שמאלני אמיתי. פרסומות וחוזרים. חזרנו, ואנחנו מיד נלך לדבר על הדבר החשוב באמת שקורה בישראל, וזה הקורונה והקלות, אבל אני רוצה לראות לכם תמונות שמגיעות עכשיו מארצות הברית, סתם כדי שתבינו מה הולך. זאת הפגנה של Black Lives Matter. מה שקורה כרגע זה שיש הפגנות במוקדי הצבעה ובמוקדים אחרים, אלא אומרים להפסיק את ההצבעה, אלא אומרים להפסיק את הספירה, נכון? אלא אומרים להמשיך את הספירה, כל אחד בהתאם למקום שהוא נמצא, כמו שאמרנו. אמריקה בסוג של ורטיגו, אבל אנחנו ביום יומיים הקרובים, פחות נדע מי הנשיא בעזרת השם. ועכשיו לצרות הקטנות שלנו כאן בלב המזרח התיכון, הקורונה. לא צריך לחזור אחורה בהקלות, גני ילדים, מגזר פרטי, א' עד ד', מה שקבענו עוד חלק מהאחד על אחד, במסחר אחד על אחד, וחנויות הרחוב ביום ראשון הקרוב. והדברים הללו לא יכולים לחזור, אני חושב, כי אלה דברים בסיסיים לחיי יום-יום, וצריך לאזן כמובן רפואה וכלכלה. אבל כמובן אני צריך להמשיך לקטוע ולהוריד את ההר בכל אמצעי אחר. יכול להיות שצריך לחשוב על אמצעי הגבלה אחרים. זה אירוני גמזו, פרויקטור הקורונה שנראה עייף. עייף כמו סופר קולות בפנסילבניה לפחות. אנחנו שנייה בני, רק נסביר לה. זה היה רוני גמזו. העניין הוא שנעצרה ירידה בתחלואה שראינו בימים האחרונים, לצערנו. יש סוג של התפרצות בחברה הערבית, גם החברה החרדית שעדיין נמוך. מתחילים לראות שם איזושהי השפעה של ההקלות. מה שאומר שהממשלה מתכננת אולי לקחת את ההקלות אחורה, עוד לא ברור מה. בכל מקרה, ההקלות שכן יינתנו ביום ראשון, ייפתחו חנויות הרחוב עד 4 אנשים לכל אחד. יש פה סיפור באמת של איזונים שאני לא יודע אם מישהו יכול לעשות. מה אנחנו אומרים בכלל? הרי בסך הכל, כדי להיות, אני גם הייתי יכול, סליחה עם כל הצניות, להיות פרויקטור הקורונה. מה עושים? הדיבורים הם דיבורים נורא קטיעת שרשרה. לא, להתראיין כל כך יפה וכזה ביטחון. אוקיי, מאחורי זה עומד זה שמנסים קצת ככה, מנסים קצת ככה, מנסים קצת ככה, מנסים ככה, זה הכל, זה הרי ככה עובדת גם ברפואה, שאתה בא לרופא, ואתה אומר, כואב לי הבטן, אז הרופא שולח אותך לבדיקות האלה והאלה והאלה והאלה, זה אותו דבר, הרי אין פה, אף אחד לא יודע כלום. לא, אבל מתי מגיע השלב שאתה אומר, אוקיי, יש בעיה בתחלואה, אבל הנזק של הסגירות, הוא כבר יותר גדול. אנחנו לא נדע את זה, אנחנו אף פעם לא יכולים לדעת, כי אנחנו הרי, זה לא שזה איזה מחקר שנעשה על עכברים. אנחנו מחקר שנעשה עלינו. עלינו, כן. ואנחנו חלק מה... אז ברור שזה משפיע על... במדינה שמקדשת חיי אדם, אף פעם לא נגיע לאיזו אמירה סופית בדבר הזה, כי תמיד חיי אדם יותר חשובים אצלנו מפתיחת עסקים. אנחנו לא שוודיה, אבל אנחנו לא מדינות אחרות במחילה, ואתה רואה מה קורה בגל השני באירופה, וזה מספרים מטורפים. צרפת הייתה השבוע בזה יום. כן, כמה מדינות באירופה נכנסות לסגר, גם יוון היום אגב נכנסה לסגר. רוב אירופה בדרך לסגר ברמה כזאת או אחרת, וזה לא נעים שם הסגר אגב, יש אולי לימודים אבל אסור לצאת מהבית בכלל וכל מיני דברים כאלה. אז צריך להגיד תודה שאנחנו במצב סביר יחסית ויכולים, אתה יודע, לשחק עם זה קצת כעת, לנסות, לחזור. יש לי עדכון, עדכון באוזן, רגע אבי. אני חייב מילה אחת. כן, תן את המילה. למה לחברה הערבית לא פותח מהדורות? איפה ידיעות אחרונות עם שער המרד הערבי? למה המרד החרדי היה בסדר והמרד הערבי אסור? לסכסך איש באחיו. אני רוצה רק לדעת, לא למה אנחנו בעייתיים והערבים זה בסדר. אוקיי, תראה מי יצטרף אלינו, הוא יצטרף אלינו בתל אביב? כן, ביני שלנו הגיע לתל אביב. שלום ביני. גם מפגינים אפילו לא מתרשמים את זה שיש פה שמאלני. פרצוף המום ביותר, נראה כמו רוני גמזו פחות או יותר. אנחנו פחות שומעים אותו, אז בסדר, אופיר, תני לו לדבר. אני לא מחובר, אז אני אקח את המיקרופון של אופיר, אבל אני באמת איחרתי לשידור בגלל כל מה שקורה כאן. תודה, אופיר. אוקיי, זה היה חשוב. כן, אופיר, הקורונה. אופיר, את שומעת אותנו? כן. כן, אנחנו מדברים על הקורונה, ההקלות, הסגרים. טוב. אז תראה פה דוגמה לידינו מצד שמאל.
לקרוא לכל המפגינים האלה, שכמובן לא יוציאו נתונים על זה, אבל יש להניח שזה לא בדיוק תורם להימנותנו מגל שלישי. זה יחד בחתונות, ועם זה שכל אחד רק מחפש איך לתחמן. אבל אני באמת מאמינה שאנחנו בדרך לגל שלישי פשוט, כי כל אחד מחפש רק איך לתחמן, ולא איך להיפטר מזה אחת ולתמיד ולהקפיא את עצמנו. טוב, אני לא חושב שאפשר להיפטר אחד ולתמיד. אגב, היום בארצות הברית, 100,000 מאובחנים חדשים, אני חושב שזה סי, זה סי לדעתי. היום הכי גרוע, לא, היום היה יום הסי של ארצות הברית בהדבעה. אפילו ניו יורק שכבר השתחמה, מתחילה להידרדר חזרה, ומתקרבת כבר לסף שיאלץ לסגור בתי ספר. אוקיי, מישהו עוד משהו חכם להגיד על הקורונה, או שאנחנו פשוט כל כך כבר חסרי אונים? הרי זה שאומרים אנחנו בדרך לסגר שלישי, ברור שאנחנו בדרך לסגר שלישי, כי כל הדבר הזה יימשך עוד, לפי דעתי, עוד הרבה זמן, אלא אם כן איזה גאון נמצא איזה חסר. אני לא חושב, אנחנו לא בדרך לסגר שלישי, אנחנו עוד לא יצאנו מסגר שני, אנחנו פשוט בא להיות ומועדות איתו. עכשיו, אני אגיד לך את האמת, זה רוטינה שנחיה איתה עוד 4-5 חודשים, ואני אומר את זה מההתחלה, ואין דרך לגמור את זה, ואין דרך לחסל את זה, או להתעלם מזה. אני, אם אנחנו נצא מהקורונה, מתחייב להדליק נרות שבת. אתה שומע הקדוש ברוך הוא? תדליק אותם בשישי, ותדליק כך ליתר ביטחון. שבת נכנסת מוקדם. ליתר ביטחון תתחייב גם על נרות חנוכה. אוקיי, בוא נתקדם. نحن بالنسبة لنا القضية قضية الوحيدة القضية الوحيدة التي تشكل عائقا للسلام ما بين سوريا وإسرائيل هي قضية الجولان وليس القضية الفلسطينية وقضية الجولان نحن قادرون على الوصول إلى تفاهمات وتسوية سياسية ترضي كلا الشعبين السوري والإسرائيلي فلماذا تبيع قيادات الفلسطينية وتبيع نظم الاستبداد العربي الوهم للفلسطينيين في حق العودة العودة إلى أين؟ بالتأكيد من حق أي فلسطيني العودة إلى رام الله أو غزة الأراضي الخاضعة للسلطة الفلسطينية أو سلطة حماس حاليا في غزة ولكن العودة إلى الأراضي الإسرائيلية أصبحت أراضي إسرائيلية أنتم اعترفتم بدولة إسرائيل אוקיי, זה אחד ממנהיגי המורדים הסורים, לא איש של הממשלה, אומר דברים שלא, אנחנו בדרך כלל לא שומעים ממנהיגים ערבים, למרות שזה מנהיג מדרג זוטר, זכות השיבה של הפלסטינים, ואין אנשים, אולי גם שווה להזכיר שבמהלך מלחמת האזרחים הסורית נטבחו פלסטינים בסוריה, במחנה אל ירמוק ובמקומות אחרים, אבל זה טבח בפלסטינים שאנחנו פחות שומעים עליו. בני, אנחנו בשבוע האחרון גם ראיתי את סיסי מדבר, כן. וגם בלבנון הבת של ראש הממשלה שמה מדברת, נראה שלכל הפחות יש יותר אומץ להתחיל לדבר על משהו שיכול הכרה בישראל או אפילו שלום. טוב, צריך, לא צריך ליפול למקודת הזאת. לא נופלים. כמובן, זה נורא נורא מחמיא לנו, אנחנו מתים שזה יהיה אמת. אנחנו אוהבים שלום. אבל לעומת זה, ואנחנו גם יודעים שהרבה פעמים הדברים האלה הם מן השפה אל החוץ. צריך ממש להיזהר. זה נכון שיש איזה שינוי אווירה, כי כולם נורא ראו את מה שקרה עם מדינות המפרץ, ורוצים גם לקחת חלק בחגיגה הזאת, אבל אני לא, פשוט לא מאמין שביום אחד פתאום דעת הקהל בכל העולם הערבי פתאום משתנה. היא לא משתנה. הם עדיין, בוא נגיד ככה, שונאים אותנו ורוצים שכולנו נזרוק לים. במיוחד הסורים, בוא נגיד ככה. אבל בגלל שאנחנו חזקים, אז הם מכבדים אותנו יותר. אני מתחבר למה שבני אמר בבית אחר. הם לא שינו את דעתם ביום אחד, הם תמיד לא סבלו את הפלסטינים וראו בהם איזה עצם בגרון שהם היו צריכים להגיד כל מיני דברים יפים לרצות אותם. ופתאום זה משתחרר להם. הנה, לא צריך להגיד את זה בסדר, פלסטינים זה הילד הזה של הכיתה שצריך לפצידה וזהו. אני חושבת שזה במידה רבה העניין של ההנהגה. זאת אומרת, כשלי יצא לדבר עם חבר'ה מהאמירויות, שאלתי אותם מה הם חושבים על ההסכמים עם ישראל, הם אמרו, אם המנהיגים שלנו חושבים שזה טוב, הם עושים מה שטוב בשבילנו ואנחנו סומכים עליהם. מה זה, הם ביביסטים? אבל אני חושבת שהדבר החיובי, חבל על הזמן, זה איטיסטים. אבל באמת הדבר לדעתי המדהים פה, זה שאפשר לתקן את הפתיחה שלך לאייטם הזה. כשאתה אמרת, זה לא משהו שמנהיגים ערבים אומרים בדרך כלל, זה כבר לא נכון. זה אולי לא משהו שאנשים ערבים אומרים בדרך כלל, אבל היום זה חד משמעית מה שמנהיגים ערבים אומרים. ביני, אתה שומע אותנו? לא פחות ממדהים. אני שומע אתכם עם הרבה מאוד רעשי רקע, אבל אני לא כל כך מבין מה הצורך האז לחפש ולתייג ולהדביק לחברה הפלסטינית כינויי גנאי. מה העניין? אנחנו פשוט לא אוהבים רוצחים. יש לנו בעיה עם רוצחים ואנשים שרוצים להרוג אותנו.
חושב שזה די מצדיק את ההדבקה של מועד סיני. כל הפלסטינים הם רוצחים, כל הפלסטינים רוצים להרוג אותם. בהחלט תרבות שמקדשת מוות של יהודים, אין בכלל שאלה. לא, גם לא רק המנהיגים, זו תרבות שמקדשת מוות של יהודים. אני חושב שלדבר בהכללות, זה דבר שמעבר לזה שהוא פסול, הוא גם לא אינטליגנט. לא, חברה שיש בה כיכרות, שהממשלה שלה נותנת כספים לרוצחים, שמעללת אותם, שקוראת לילדים על שמם, זאת חברה בעייתית, כן, עם תרבות מאוד בעייתית. ילדים, רחובות, כיכרות, למה להפסיק בילדים? אבל מצד שני, אז מה? זאת אומרת, אז זה אמר נגד הפלסטינים וזה אמר בעד הפלסטינים, אז מה, זה ישנה את המצב? לא, לא, זה רק עוזר, מוריד את הלחץ. זה לא עוזר. במידה איזו תחושה שאנחנו חייבים את הפלסטינים בשביל לדבר עם הסביבה, כי אם לא ידברו איתנו. אני דווקא מתחבר לביני בדבר הזה. כלומר, מה פתאום? הרי מה זה פלסטינים קודם כל? הרי גם ערביי ישראל רואים את עצמם כפלסטינים, אז גם הפלסטינים הישראלים. יש כעת שבר גדול בחברה הערבית בארץ. אני לוקח את זה, אני לא מסכים. בני, יש שבר גדול בחברה הערבית בארץ, אתה רואה את רע"מ לאיפה היא הולכת, זה לא פשוט בכלל הסיפור הזה. בסדר, אז מה אנחנו עושים עם זה? אז מה... משאירים אותם לרכב בעזה. כן, זה הכי פשוט שיש, שיסתדרו עד שהם ישנו קו, שיסתדרו לבד. אז זו לא הקו של הממשלה שלנו, הקו של הממשלה שלנו היא כן, בכל זאת... לצערי, הממשלה שלנו מושפעת מלחצים ומתייחסת אליהם עדיין. אמא, מה יוטלק עליה אל ארהאב, ואינו יעני واحد مسلم من أصل شيشاني قطع رأس كافر غلط على النبي صلى الله عليه وسلم بسموه إرهاب. طب هذا شرف عظيم له وللمسلمين أجمعين أن وجد مثل هذا الشاب الذي يدافع عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكما وجد عبر التاريخ رجال ونساء يدافعون عن النبي صلى الله عليه وسلم وعن حرمته وعن شرفه. ולשאלתו של ביני אשכנזי, מדוע אנחנו קוראים בשמות גנאי לפלסטינים, זה דרשן במסגד אל-אקצא היום, מצדיק לא רצח אפילו של יהודים, רצח של אנשים בצרפת, נרצחו שם שניים בשבועות האחרונים, ולשניהם ערפו את הראש, רק כי הם העיזו לדבר על מוחמד, אחד מהם לא דיבר, סתם היה קורבן, ומורה שהראה קריקטורות של מוחמד. זה אגב החקירה של מיקי זוהר היום, לא ברור לי אם האיש הזה לא במעצר עדיין, או לא מעצר, אבל חקירה על הסתה. כן, ביני, קדימה, אני אתן לך להגן עליו, או לשאול מה צריך לעשות עם איש כזה. רגע, הוא לא שומע, אוקיי, אופיר, את יכולה לענות במקומו. אני חושב שיש דברים שנוח לא לשמוע. אז אני יכולה לעשות את זה, תודה. למה הוא באמת לא במעצר? אני אגיד לכם למה. כי הר הבית היא אקס טריטוריה בלב ליבה של מדינת ישראל. לאף אחד אין אומץ להתעסק בזה, לאף אחד אין אומץ לבוא לשם ולעצור את הבן אדם הזה. ולא רק שזה גורם לנו לראות חלשים מול הפלסטינים, זה גורם לנו לראות הפסים מול הצרפתים, שמישהו בלב ליבה של מדינת ישראל מצדיק רצח של אזרח צרפתי ואנחנו לא עושים כלום. אני כן אגיד פה מילה טובה, שאני חושבת שאמיר אוחנה, מאז שהוא נכנס לתפקיד, כן מנסה יותר להיות מעורב ולעשות שינויים בהר הבית, אבל אני חושבת שדבר כזה היה מצדיק מעצר ברגע שפורסם. כן, ביני. לא יודע, להפיר, אבל הרגע, מה את מציעה בעצם? מה את רוצה שיעשו? שהמשטרה תבוא ותעצור אותו? כן, תעצור אותו על הסתה. כן, חד משמעית. אני מסכים, חד משמעית, אני מסכים שהבן אדם הזה צריך לעצור אותו על הסתה. אני בטוח שדיברתם על מיקי זוהר לפני כן, אז אני לא חבר את הנושא. אתה אומר שהדברים שלו פחות חמורים ממיקי זוהר? זה פחות הסתה? פחות מסוכן? טוב, הוא לא שומע, אין לו שם את זה. נו, באמת, חבר'ה, לא רק שאני לא שומע כלום, מה יש להשוות בין זה לבין מיקי זוהר? זה ברור שזה... אתה עשית את ההשוואה, מה יש להשוות? לא, אבל מצד שני, האמת שזה מאוד דומה. זה לא שאותו דרשן באל-אקצא, הוא ערף את הראש. הוא הביע דעה, בדיוק כמו שמיקי זוהר. כן, אבל הוא הביע דעה. הביע דעה זה נעד עריפת ראשים. הביע דעה דתית, יש חופש דתי. זה אי אפשר לעצור. לא, לא, לא. יש קצת הבדל בין הבעת דעה לקלטות של מה אתם מתאים. אני מצהיר פה שמדינת ישראל צריכה לעצור מיידית. כל אדם דתי, רב, קאדי, קייס. שתומך בעריפת ראשים. שאומר שמותר לערוף ראשים, באותו רגע שוטרים בבית שלו, לא יודע אם מעצר, זה כלי מוגזם, חקירה, תב אישום. מעצר, לא מוגזר, לא מוגזר, מעצר. כי אם רב יקרא בפרשת השבוע על להחריט את זרע עמלק, אז אפשר יהיה להגיד שהוא יגיד שהוא מעודד ללכת ולהרוג את אנשים ספציפיים, אני בעד שיכנס למעצר. בואו נגיד על העניין הזה בצרפת, שזה מאוד מאוד טריקי, כל הסיפור הזה. קודם כל,
מה, המורה, לא היה כמובן צריך לערוף את הראש שלו, אבל תגידו, מה זה כל הקריקטורות המטומטמות האלה? מה אכפת לי? מה זה הדבר הזה? אז הוא רוצה להיות שוטר, אז מה? כבר היו מאומות כאלה גדולות. רגע, אז הוא טיפש, אז מה? אין זה קשר לעריפת ראש. בסדר, אבל עדיין... זה רף אחד מעל, זה לא... לא, אבל עדיין... כל הדיבור הזה שלו עשה לו נכון, אולי החכם, זה לא משנה. זה לא הוא, זה העניין הוא שהמדיניות... זה לא רף שמצדיקים או מדברים על מה הוא עשה או לא עשה. אבל צרפת באופן כללי, צרפת, כאילו עדיין לא יקלה את הרעיון שהיא מדינה מוסלמית. לא, בני, אבל אולי המוסלמים לא יקלו את השם בצרפת. בסדר, אבל הצרפתים הם לא... לא יכול לבוא לתרבות ולהגיד לה, אתם הליבים אותם. הם הריבונים, הם באו עם הבעיות שלהם הקשות. אז תתמודד עם הבעיות, לא להתעלם מהם. נכון, אז צריך להרוג כל כזה טרוריסט. בלתי תוסקת של הצרפתים מהבעיה שעומדת להם מול הפרצוף. נכון, נכנסו להם הרבה טרוריסטים למדינה, והם צריכים להתמודד עם זה. אז יש פה בעיה מאוד קשה מבחינת צרפת. אוקיי, אנחנו יכולים להתקדם? מבחינתי, אל מצייץ. והציוץ הזה הוא של יאיר נתניהו. פתאום נזכרתי איך גנבו פה בחירות באמצעות מעטפות כפולות. איוש ניל הנדל וחנן מלצר. דרך אגב, בג"ץ עירב למסור לליכוד את הפרוטוקולים של ספירת הקולות. תראה, צריך להגיד על זה שני דברים ואז תגיבו. הראשון הוא שיש התנהלות לכל הפחות תמוהה ביותר של רשויות החוק בעניין בחירות 2019 א', זה מאפריל, אין עדיין פסק דין של המחוזי, וזה נכון שלא נתנו לראות את הפרוטוקולים, אבל אני הייתי נזהר עם השמות בגניבת בחירות, במיוחד במדינת ישראל, אנחנו לא יודעים אם זה נכון או לא, ואחרי שאמרתי את זה, כן, בני, מקורבה של משפחת נתניהו. האמת שבז'אנר הזה של ציוצים, אז הוא אומר דבר נכון, הוא אומר את רחשי ליבו, אני מקווה שזה עוד מותר להגיד. מותר. אז זהו. אל תרפו לו את הראש, כאילו. לא, והוא אומר את זה גם בסוג של הומור, בהשלכה למה שקורה בארצות הברית, ששם גם מתגלה שיש אולי גם... יש השמות, אמרת, אבל לא התגלה עדיין. אוקיי, אז מותר להגיד את זה, ואני חושב שבאמת יש פה, לאורך הזמן היו דברים שנעשו שלא היו, וכשניסו לתקן אותם, למשל עם מצלמות ביישובים הערבים וכולי, אז פתאום מישהו חסם את זה. המון דברים לא תמוהים קרו פה ושלא קיבלו פתרון. קודם כל, אני צריך להגיד שעד היום כל הסיפור הזה הזוי, ואני מאוד מקווה שלא יזמינו את זה. לא הזוי, פשוט בניגוד לחוק, והוא פגיעה בתור הבחירות ברמה הגבוהה ביותר. אני מקווה שלא יזמינו את יאיר נתניהו לחקירה על משהו צייץ. כבר היה בחקירה. אבל יודעת, חוק הגורל, בוא נתאר לעצמנו שהסיפור בארצות הברית, וזה לא רחוק, יוכרע בבית המשפט העליון. איך השמאל הישראלי יגיב על זה שבית משפט מעורב בפוליטיקה לצד הלא נכון? כמו שהשמאל האמריקאי כנראה, ניו יורק טיימס, מזכיר שבוע שעבר פרסם, אחרי שטראמפ מינה את אמיקוני ברט, פרסם רשימה איך משנים את בית המשפט העליון. זה מה שיקרה פה, חברים. מחכה לרגע, באמת. יש דבר אחד שלא משתנה בחיים, וזה שאנחנו חייבים לצאת לפרסומות. אנחנו נצא לפרסומות ונחזור לסיום התוכנית. ונוכל לצאת לסוף שבוע שלנו פרסומות וחוזרים. ועכשיו עוד פסיקה לא מפתיעה של בג"ץ. הפעם לא צריך לחקור את ההדלפות בתיקי נתניהו. בית המשפט העליון דחה היום את עתירתם של ראש הממשלה נתניהו ובני הזוג אלוביץ' שדרשו להורות לפתוח בחקירה פלילית על ההדלפות בתיק 4000. בנימוקו כתב השופט ג'ורג' קרא, תוכן ההקלטות הוא חלק מהראיות בהליך הפלילי, ובית המשפט שידון בו יהיה חשוף אליהן. עוד הוסיף קרא, למעשה נראה שהנזק שנוצר כתוצאה מפרסום ההקלטות הוא בעיקר נזק תדמיתי. ואנחנו שואלים, האם זו תהיה התגובה גם על הדלפות כנגד היועץ המשפטי לממשלה? אתם מופתעים, כמובן, בדיוק כמוני. בג"ץ היום, כמו ששמעתם, דחה את העתירה לחקור את ההדלפות. אגב, ביקורת מאוד מאוד קשה של השופטים. הם מדברים על זה שהגיע הזמן לעשות מעשה, שזה פוגע בתואר המשפט, וזה פוגע בחשודים, מה שהכל נכון. רק את המעשה הם החליטו לא לעשות. אמרו, צריך לעשות מעשה, אבל בוא לא נעשה מעשה, ואנחנו עכשיו ננסה לעשות מעשה ולדבר עם ביני אשכנזי. ביני, את תגובתך לפסק הדין הלא מפתיע הזה. איזה פרצוף, בוא. פסק דין כן מפתיע, בגלל שכל מי שהיה באולם, בדיון, ואני הייתי בדיון, ושמע את השופטים, הכיוון שלהם בהתחלה היה דווקא ללכת לכיוון שדורשים היועץ המשפטי לממשלה להגיד בקול ברור למה הוא לא פותח בחקירות. ואז היועץ המשפטי לממשלה נאלץ להגיש עוד פעם תגובה על
בנוסף התגובה הראשונה שלו. והתגובה השנייה שהיועץ המשפטי הגיש הייתה די מפורטת, ובה היה כתוב שלאו דווקא הדלפות הגיעו מכיוונו. עכשיו, לא, ביני, באירוע הזה הדלפות לא הגיעו מאף אחד חוץ מהפרקליטות והמשטרה. אנחנו יודעים את זה. זה פשוט לא נכון, זה פשוט לא נכון. החומר היה רק אצלם. זה נכון. החומר היה רק אצלם. זה לא נכון. אז מי יודע את החומר? זה לא נכון. עכשיו הוא יגיד פרקים, הם יגיעו. זו טעות. חומרי החקירה... כן. לא, לא, אתם לא בקיאים בעובדות. אנחנו מכירים. חומרי החקירה היו... אתם לא. חומרי החקירה היו זמינים לכולם, והסנגורים, ז'קסים... לא, הם לא היו זמינים, הם היו רק בפרקליטות, הם דלפו עוד לפני שהגיעו לפרקליטי רועם. יותר מפעם אחת, אגב. אנחנו כעיתונאים, אנחנו כעיתונאים לא צריכים להיות בעד הדלפות. אנחנו כעיתונאים חיים בהדלפות. מדוע שאני ארצה שיחקרו הדלפות? זה לא סותר. אגב, אני טועה איך מרגיש השר ניסן קורן שהוא יישב, שהוא יישב על כיסא הפוליגרף. בוא, אני רוצה לקבל, שבני גן צולח אותו בגלל הדלפות בתוך כחול לבן, שזה הדלפות של פוליטיקאי שהן לגיטימיות בסופו של דבר, והעובדים שלו חסינים ויכולים להדליף מה שהם רוצים בניגוד לחוק. זה קצת ככה, הוא יהיה מסכן בדיסוננס כזה. לא, רגע, ביני אומר משהו, בכל זאת צריך לשמוע את הקול שלו. הוא אומר שאיך אנחנו יכולים, אנחנו עיתונאים שחיים מהדלפות, לא אנחנו, אני בספרות, אז זה לא כל כך. לא נגד החוק, אנחנו לא חוסים נגד החוק. יש את ההדלפות הכי גדולות. בני, אצלך יש את ההדלפות הכי גדולות. זהו, נכון. לא, אני אשאל אותך אבל שאלה כזאת, ביני, תוכל להזכיר לי פעם אחת שהודלף משהו מהמערכת שלא היה לרעת נתניהו או יתר הנאשמים? פעם אחת, דוגמה אחת. מכיוון שאני לא אדבר על המקורות שלי, אני לא אענה על השאלה הזאת בצורה מאוד טובה. אני שואל אותך אחת, בלי קשר, באופן אורלי. מקורות של עיתונאים אחרים. עליתי לך על השאלה, אני לא מדבר על מקורות שלי. מי שאל על מקורות שלך? שאלתי אם תוכל לתת לי דוגמה לפעם אחת במהלך חקירות נתניהו. אני שומע פה רמז שהמערכת... גם אם תשאל את זה, אין לי תשובה. אתה לא יודע, אתה לא יודע... התשובה היא שאין תשובה. אין דוגמה כזאת בעולם. הוא אמר לך בין השורות של המערכת הפרקליטות גם עדיפה לו. לא, אין תשובות אחרות, לא, ואני אסביר לך על הסיפור של הדלפות. אני בעד הדלפות, עשו מה שאתם רוצים. אבל ברגע שהדלפות, הם נהיים כלים ביד של התביעה כדי להטות את המשפט, כדי להטות את הדעה של הציבור, לפעמים און קאמרה, כמו רוני אלשך ואילנה דיין, צריך לשאול את השאלה מה אנחנו עושים עם זה. כן, בני. אני חושב שכולם צודקים. כמובן, במובן הזה שהדלפות, אנחנו חיים מהדלפות. כן, כלומר, אין ביטוח על זה. מצד שני, באמת, הדרגה שהדברים האלה הגיעו היא פשוט מפלצתית, והיא מתה את כל דעת הקהל, את הכל. זאת אומרת, משפיעה על השופטים. שזו המטרה מלכתחיל. כן. זו המטרה. אבל הסיבה שאני חושב שלא דנו בזה, זה שפשוט אין להם איך להתחיל עם הדבר הזה. היועץ המשפטי לא מצוגל, גם אם הוא היה רוצה, הוא יותר מדי חלש בשביל להתחיל לעשות, לפתוח את התיק הזה, בנוסף לכל הדברים האחרים שיש לו על הראש. אופיר, אופיר. הוא פשוט אדם חלש, זה הכל. אם הוא היה אדם יותר נמרץ, הוא היה כן עושה משהו בכיוון. כן, אופיר, אנחנו איתך. טוב, אני לא חושבת שיש המון מה להוסיף על זה. ברור מאוד מאיפה הדלפות האלה מגיעות. אני לא ביני, אין לי מקורות, אז אני לא יודעת. אז איך את אומרת שזה ברור? אופיר, אז איך את אומרת שזה ברור? האזרח הפשוט, יש טעם נפגם מאיך שהמערכת מתנהלת, מזה שהדלפות יוצאות רק לרעת צד אחד של הציבור. לזה שראש האופוזיציה אומר משפט מטומטם, וחודש אחרי זה הוא בחקירה. זה הציבור מאבד את האמון שלו במערכת. אני לא עיתונאית, אני לא יודעת מאיפה זה מגיע. אז איך את יכולה להגיד שזה ברור? כאזרחית, אם הם רוצים שלציבור יהיה איזשהו אמון במערכת, הם חייבים להתחיל, אחד, להגן על המידע יותר שטוב. ועכשיו תיק תקשורת. אוקיי, זה יועץ הרמטכ"ל הארמני, דיאמי ויינט, יועץ הרמטכ"ל הארמני, השוות ישראל לגרמניה הנאצית, יגיע היום וננקום. הבכיר התבטא על רקע הדיווחים על אספקת נשק ישראלי, זה לא דיווחים, ישראל מספקת נשק לצבא אזרבייג'אן, שנלחמת עם ארמניה על המובלט נגורנו קרבח, שמע מקום קסום. לדבריו, אין הבדל בין ישראל כיום לגרמניה בשנת 1933, לא נסלח למי שבנה את הצבא האזרי, אני רק רוצה להצביע על הדמיון הקל. בין יועץ ראש הממשלה הארמני לבין סגן הרמטכ"ל הישראלי. כן, בדיוק. הוא לא שונים משנות ה-30 אבל.
לא, הם דומים בזה שהם מדברים לפני שהם חושבים, זה הבעיה, אחת גדולה. עכשיו, בעניין של ארמניה זה ממש להיכנס, הוא מכניס על ראש הגנב בוער הכובע. ארמניה, הארמנים עוד לא הייתה, הארמנים היו ראשוני המשתפים פעולה עם הגרמנים, עם הנאצים, בזמן המלחמה. אז עדיף שלא תדבר על הדבר, אתה לא תעלה יותר מדי את הנושא הזה. קוראים לזה פי וכשילו, מה שאתה אומר. בדיוק. והדבר השני, אנחנו צריכים להסתכל על האינטרס של מדינת ישראל, ואנחנו יחד, במקרה הזה, הולכים עם טורקיה, שאני מאוד אוהב את טורקיה, שאם כבר מדברים על השואה, אז טורקיה עזרה ליהודים בזמן השואה, ככל יכולתה, הצילה הרבה מאוד יהודים שעברו דרכה, והרבה מיהודי יוון ניצלו דרך טורקיה וכולי, אז כך שאם אנחנו מתחילים לדבר, פותחים את התיק, מה? יש להם ג'נוסייד קטן משלהם. אני לא, בואו לא נפקח את הנושא הזה, כי אם אתה בתור, אגב, אני אזרח טורקי, אז אני אגיד לך שכל הסיפור של הג'נוסייד הוא, אני ממכחישי הג'נוסייד. אוקיי, בואו נעצור כאן. עזוב, בדיוק. לפני שמועצת הכבלים והלוויין והרשות השנייה והזה. לא, זה לא דבר ש... אני לא, לא, לפחות מה שאני למדתי, אגב, גם עדותה לדוגמה. של שרה אהרונסון, שראתה את הדברים, קשה מאוד להכחיש ג'נוסייד, במיוחד שיש עדויות. לא, אבל... אבל אני יודע היסטוריה, אני רחוק מלהכחיש, ואני מסתייג מזה רק בתור המחה. רצחו הרבה ארמנים, אתה יודע, אתה יכול לקרוא איזה מלחמה, אתה יכול לקרוא איזה... אני בדיוק, העניין הוא ש... לבני מותר להגיד, לי מותר להסתייג. לא מכחישים שהיו מעשה... הם מכחישים את העניין שזה היה ג'נוסייד, כי לא רצחו את כל הארמנים באשר הם ארמנים, הם רצחו את האנשים מלחמה, את הטורקים, הביזה והאונס מסביב, זה היה חלק מהמלחמה. אני מכירה שאתה לא רוצים שלא יהודים יגדירו לנו מהי אנטישמיות ומה הייתה השואה, שאנחנו לא ניקח על עצמנו להגדיר לארמנים מה הם עברו ומה הייתה השואה שלהם. וגם לקורדים, אני מצטרף פה לחברתי, גם לקורדים. מה עם הקורדים? מה? מאיפה הבאת הקורדים עכשיו? זהו. למרות שזה באזור. נכנסת עכשיו לתוך בוץ יותר מדי עמוק. אתה מדבר על סדאם חוסיין עם הקורדים, ואחרי זה היזידים, והכל. אולי נפסיק לדבר על ג'נוסייד. אנחנו נוכל להתקדם. כן, אני מצטער. תן בפטיש, פליישמן. שקנו לדבר על ג'נוסייד. לא, אני לא אתן בפטיש, אנחנו צריכים עוד פעם לצאת לפרסומות, או שאני מבולבל? יאללה, אנחנו נצא לפרסומות, נרגע קצת, ואני מבטיח שכשנחזור לא נדבר מילה אחת על ג'נוסייד. פרסומות, ואנחנו חוזרים. תודה שחזרתם אלינו, ועכשיו אנחנו נלך לתקתק קצת. היום יום ההולדת. היום יום ההולדת של שרה נתניהו. החמישה בנובמבר, זה תאריך שאני זוכר, כי אני מאוד אוהב את שרה נתניהו, ואני מאחל לה שתהיה חזקה, ותמשיך להיות חזקה כמו שהיא, ותמשיך לעמוד לצד נתניהו, עוד הרבה מאוד שנים כראש ממשלה, ואני פשוט אוהב אותך, אהבת נפש. אני יודע שהיום גם היום של יאיר לפיד, יום ההולדת של יאיר לפיד, אבל זה סיפור אחר. ביני. ביני. אני בעד חופש הביטוי, אני בעד זכות המחאה. איחרתי היום לתוכנית חצי שעה בגלל ההפגנה הזאת, שעם רוב המסרים שלה אני מזדהה, אבל אני לא מזדהה בשום פנים ואופן עם העובדה שעיתונאים בישראל צריכים לשדר שמשמר הגבול שומר עליהם. זאת בושה וחרפה וזה ביזיון, ואני אומר את זה למחנה שלי, תתפסו מהר על עצמכם, מהר. יש, אם טראמפ אכן יפסיד בסוף בארצות הברית, מה שאפשרי לגמרי, הימין האמריקני יכול להשים רק את עצמו, כי לכל מדינה יש פייגלין משילה. כמו שיש לנו את פייגלין אצלנו, את מפלגות אחרות, קיקיוניות, הליברטריאנים האמריקאים הרסו לטראמפ את ויסקונסין, מסכנים לו את פנסילבניה, ועוד כמה מדינות אחרות. חבל. אופיר. טוב, ביני גנב לי את הנושא, אז אני אחליף ככה באלתור. אני חושבת שהבחירה של ג'ו ביידן המסתמנת לנשיא ארצות הברית היא ההזדמנות האחרונה של מדינת ישראל לעשות את הקשר עם המפלגה הדמוקרטית לחיוני שוב, ולהפוך את ישראל שוב לעניין ביפרטיזני בפוליטיקה האמריקאית. זו לא זכות, זו חובה של מדינת ישראל, וצריך להתחיל עם זה עכשיו.
ופה אנחנו מסיימים את השידור וגם את השבוע הארוך הזה. אם אתם רוצים עדכונים על מה שקורה בארצות הברית וכל הדברים, יש את האתר והרשתות החברתיות של ערוץ 20, לכו לשם. אני רוצה להגיד תודה רבה לבני ציפר ושבת שלום. תודה רבה לאבי גרינצק ושבת שלום. תודה לביני אשכנזי שהועיל בטובו להגיע באיזשהו שלב. ותודה רבה לאופיר דיין. בגלל המוחיב! כן, תמיד יש תירוצים לשמאלנים האלה. אנחנו סיימנו אחרינו בועז גולן, עם האולפן, סליחה, יהיה על ביטון רוזן, עם האולפן הפתוח, שיהיה לכולכם... אחרינו גיל ססובר, סליחה, אני מבולבל, תסלחו לי. בסדר, ואחריו עדן הראל. ואז על אל ביטון רוזן, ומחר שבת, ושיהיה לכולכם שבת שלום, וחמימה וטובה, ותהיו טובים, להתראות.